יא אחשוף נועם שבת יא אחשוף נועם שבת המתאמת ומתאחדת בסגולתך השבת נועם הנשמות ועונג הרוחות נפשות ישראל יחסון בצל כנפיך. אנחנו חוזרים אל הידיעה החשובה של היום. כאמור, 2 חיילי צה"ל נהרגו היום בפיגוע ירי בדרום הר חברון. ההרוגים הם טוראי אחיקם עמיחי, בן 20, וחברו סמל דוד רובין, בן 21, שניהם תושבי קריית ארבע שהיו בחופשה. זה קרה בעת שטיילו בנחל תלם. הם הצליחו להשיב אש ולפגוע זר קוצים כואב, זה מה שאת אוהבת. אלך אל המדבר ושם אלמד לכאוב, ועם שירים אהבת רק שכתובים באבן, בין הכפים הגור ובסלעים אכתוב. ואז כשנתכסה עם החולות בחושך בספר הדברים, בחושך יתכסה, תגידי לי מילים יפות מבכי ואושר, וכנראה אהב אותי האיש הזה. עם זר קוצים כואב, זה מה שאת אוהבת. אלך אל המדבר ושם אלמד לכאוב, ועם שירים אהבת רק שכתובים באבן, בין הכפים הגור ובסלעים אכתוב. ואז כשנתכסה עם החולות בחושך בספר הדברים, בחושך יתכסה, תגידי לי מילים יפות מבכי ואושר, וכנראה אהב אותי האיש הזה. הייתי רוצה לספר קצת גם על האהבה יפה שהייתה בך. סוג של אהבת אמת, אהבת חינם. אני חושב שהעובדה שטיילת כל הזמן לא הייתה בגלל שיעמום, גם לא בגלל סתם תחביב, או אפילו אהבה לטייל. זה נבע מאהבה אחרת. אהבה לארץ ישראל, לאדמה. סוג של תחושה שקניינה בך תמיד. אתה לא מסוגל בלעדיה. כל הזדמנות שהייתה, הלכת לראות ביופייה. היא הייתה לך כמו אוויר לנשימה. האהבה שאהבת אותה הייתה אהבה טהורה, אהבת חינם. רצון לראות כל חלק שבה ולמלא את עצמך ואת נשמתך בה. מעברו האחר של ההר התלול
שאתה אוסף את השברים. מה נשאר בעצם? רק כמה חברים.